המשטרה תופרת תיקים. מערכת המשפט בישראל היא סכנה לדמוקרטיה, והשופטים, חלקם לא מכירים את המילה זיכוי. את הדברים הבוטים האלו אומר לא אחר ממי שהיה שופט בכיר עד לפני חודש בלבד, השופט טימן. דנה וייס פגשה אותו לראיון טלוויזיוני ראשון. שמי שלי טימן, אני שופט של בית המשפט המחוזי בתל אביב בדימוס. עד 12 ביוני עבדתי כאן במוסד, בהיכל הצדק הזה, שאני מתגעגע אליו, אבל פרשתי בלב שלם, משום שהרגשתי שאינני מסוגל עוד לעשות צדק לאנשים שנמקים בכלא, חלקם ממתינים למשפטם וטרם הורשעו, חלקם נמקים על לא עוול בכפם. לא בכל יום לוקח אותנו שופט בית משפט מחוזי אל מאחורי הקלעים של היכל המשפט. לא בכל יום שופט בכיר כל כך פושט את הגלימה ומפנה אצבע מאשימה נגד המערכת בה ישב 27 שנה. אבל השופט שלי טימן מעולם לא היה שופט רגיל. איזו בקשה היום יש בקשה, שופט טימן. מתקשים להיפרד, מתקשים להיפרד. פה אני נמצא בחברה אוהדת. השבוע חזרנו איתו לבית המשפט המחוזי בתל אביב, ממנו פרש לאחרונה בטריקת דלת, דווקא ביום בו הכותרות שוב זעקו נגד העומס הבלתי נסבל. התיקים האלה הם רק דוגמה. התיקים האלה הם סכנה לדמוקרטיה. הדמוקרטיה צריכה לשפוט אדם בזמן. הרגשתי שאני אינני מסוגל להיות הילד שסותם את הסכר באצבע שלו, את החור בסכר. אני אינני מסוגל יותר. אני באמת ניסיתי. אבל זה לא רק העומס. בשנים האחרונות התליין החייכן, כך כינו כאן את השופט טימן, הצליח להקים עליו את המשטרה והפרקליטות בשורה של החלטות שנויות במחלוקת במשפטים הסבוכים של האחים אוחנה ופרשת בני הדייג. מי ששלח לשנים ארוכות בכלא את נחום מנבר, עופר מקסימוב ואת האנס של לינור אברג'יל, חתם את כהונתו בשני זיכויים של מורשעים ברצח ובכתב אישום חמור נגד רשויות אכיפת החוק. הפרקליטות מלאה אגו, כל אחד מאיתנו יש לו אגו, אבל הרצון להרשיע בכל מחיר, האמביציה הזאת, המחדלים של המשטרה שאיננה עושה עבודתה תוך אמביציה להשיג הרשעה בכל מחיר, ושלעיתים מצליחה, ואנשים נכלאים לכל ימי חייהם או לתקופות ארוכות. המשטרה תופרת תיקים במדינת ישראל? המשטרה גם במקרים מסוימים תופרת תיקים. אני נכנסתי, פלשתי לאולם שכבר איננו שלי, אבל היה שלי, אבל כך... השופט טימן לא חיכה לעמוד מעברו השני של כס המשפט כדי להגיד את מה שהוא חושב. וכך בחודשים האחרונים הוא מצא את עצמו בלב סערה תקשורתית שהאשימה אותו בשחרור סיטונאי של רוצחים ואנסים. הוא רשם כל מילה, שמע כל משפט ולקח ללב, אבל לדבריו זה לא חדר לתוך העולם שלא כמו חלק מעמיתיו. כמה התקשורת משפיעה על הכרעות הדין בבית המשפט לדעתך? לצערי הרב, בחלק מהמקרים היא משפיעה קשה. זאת אומרת, השדולות והתקשורת קובעות את גורלם של נאשמים, ויש שופטים שאינם מכירים, בודדים, שאינם מכירים את המילה זיכוי. בגלל השדולות? בגלל שהשופטים מושפעים ממה שיאמרו עליהם למחרת או יום קודם או יום אחרי זה. זה מצחיק, השם שלי הורד מיד, או בין זה לזה היה שם שלי. כן, אקורד הסיום של השופט הצבעוני, השחקן בנשמה, הטייס החובב, רחוק מלהיות אופטימי. בדרכו החוצה אולי הוא סוגר חשבון אישי, אבל משאיר את כולנו עם תמרור אזהרה מהבהב, ממנו אסור להתעלם. ישנה שנאה כזאת לשופטים שעלולים יום אחד לרצוח שופט נוסף. עלול לקרות מצב כזה. האווירה היום כנגד השופטים היא אווירה איומה. כן, עוד כותרות בראיון המלא בשבת בשעה 5, פגוש את העיתונות, ובמשרד המשפטים מגיבים בינתיים. הטענות המותחות בפרקליטות הינן חסרות שחר במישור העובדתי, אשר לסיבות שהביאו את הדובר להשמיען איננו מוצאים הסבר בתחום המקצועי משפטי המוכר לנו, כך אומרים בפרקליטות.